גילי ורוני, סצנה וואי, טייק אחד. פטריארכיה! צלקת קרב. למה אני רוצה להיות לסביה? כי נמאס. לא, זה שלילי. כי מגיע לי. לא, זה אגואיסטי. כי אני לא רואה טלוויזיה, אני מובילה פה מהפכות. לא, רגע. רמי, חפר. תביאו לי את הכסף שלכם. 2,000 שקל. וגם כסף. 10,000 שקל. תנו לי. I'm delightful. סטרייטים. יאללה, לסביון העליון. יאללה. יאללה. עולה, עולה. עולה. עולה, עולה. נוקת. שם ישמור.